צריך לזכור שהצ'אט הוא לא יצירתי. הוא בסוף למד, כי אם היה עכשיו טרנד ג'יבלי, כאילו, זה שהוא יודע ליצור תמונות בסגנון הזה, הוא לא המציא את הסגנון הזה, נכון? כאילו, אז אם אנחנו רוצים לגרום ליצירת רעיונות חדשים לחלוטין, שאין להם תקדים בנתונים, אז זה עדיין נחלת האדם. שלום וברוכים הבאים לעוד פרק בדיבורי בינה. היום יש לי את העונג לארח את שרית אברבוך איליה, בעלת ניסיון של למעלה מ-20 שנים בתפקידי ניהול בכירים בתחומי השיווק והמחירות והפיתוח העסקי, כהונה כסמנכ"לית שיווק במותגים מובילים בתעשייה, וכיום בעלת החברה Think AI, שבמסגרתה היא מרצה, יועצת ומלווה ארגונים וחברות בתהליכי חדשנות, שיפור תהליכי עבודה והעלאת פרודוקטיביות באמצעות כלים וטכנולוגיות AI מתקדמות, ובמילים אחרות, שרית עושה חיבור חכם של AI לתהליכי עבודה. מה קורה, שרית? וואו, איזה פרולוג מטורף. מה זה היה עכשיו? כן, אני רק אגיד שאני לא איליה, אני אליה. אוי, שנו, ולפני השידור אמרתי לה איך אומרים, והיא אמרה לי ושכחתי. אני סולחת לך, אני אוהבת אותך טוב. מה זה, רגע, אז תגידי לנו כבר, מה המשמעות של השם? האמת זה של בעלי, קודם כל שמרתי על שמי המקורי, כמובן, אברבוך, כמובן, וכשהתחתנתי, אז הוספתי לי את השם משפחה של דרור, האמת שזה היה אליהו, והם עברתו אותו כזה, או לא יודעת אם עברתו, שינו את זה לאליה, קיצרו, אז ירשתי שם נורא יפה. יפה. לגמרי. ואנחנו נפגשנו במחוזות הבינה המלאכותית, ואיזה כיף שזה קרה. וואו, ממש. נכון? אני מה זה מבסוט על החיבור בינינו? אש, חיבור מטריף, ואני כל כך גאה לראות את העשייה שלך, ואני כל כך מתרגשת להיות פה איתך. תודה, זה הדדי לגמרי. שרית, תשמעי, אני קופץ ישר למים. יאללה. בסדר? במרץ, לפני חודש וחצי, יוצא מאמר שנראה לי הוא אחלה נקודת פתיחה לשיחה שלנו. מאמר שנקרא The Cybernetic Teammate, a field experiment on generative AI reshaping teamwork and expertise. וואו. כן. שזה מאמר שיצא מבית ספר לעסקים של אוניברסיטת הרווארד, וחברת פרוקטר אנד גמבל, שבדק את היעילות של צוותים ובודדים בעבודה עם או בלי בינה מלאכותית. אז מה הם עשו? הם לוקחים 750 עובדים בחברה, החברה עוסקת במוצרי טיפוח, ומחלקים אותם ל4 קבוצות, יחידים שעובדים בלי AI, יחידים שעובדים עם AI, צוות שעובד בלי AI, וצוות שעובד עם AI, ונותנים להם לפתח מוצר. אחר כך הם בודקים את התוצאות בבדיקה שהיא דאבל בליינד, מי שבודק לא יודע מי השמה. בודקים את האיכות של המוצרים. ומה הם גילו? אז הם גילו 3 דברים. אחד, מבחינת התייעלות, ברור שצוותים שעבדו עם AI, עבדו יותר טוב מצוותים בלי AI. בכל מיני מדדים שהם בדקו. זה בסדר, לא no brainer, מה שנקרא. הממצא המטלטל היה שיחידים שעבדו עם AI, הגיעו להישגים טובים יותר ממה שהגיע צוות בלי AI. מטורף. זה מטורף. שוב אני אגיד את זה, בן אדם אחד עובד עם AI, מגיע לתוצר טוב יותר ממה שצוות של אנשי מקצוע הגיע ללא AI, זה אחד. 2, יש אירוע של דמוקרטיזציה של המומחיות, שאומר שלמשל, הם אמרו שאנשי ה-R&D, Research and Development, מחקר ופיתוח, הציעו פתרונות שהם שילבו בו שיקולים מסחריים, שזה לא קשור למחקר ופיתוח. לעומת זאת, אנשי השיווק והמסחר הציעו בתוך הפתרון שלהם גם עקרונות של רכיבים טכניים ששייכים ל-R&D. זאת אומרת, פתאום יש איזושהי התמזגות בין המיומנויות והמומחיויות, ואנחנו רואים שבעצם חברות שהיו להם, הם רושמים שם שסילואים, מחיצות, כן, שיש בין מקצועות שונים מתחילים להתמוטט, והדבר הכי נחמד לדעתי זה שהם גילו שמבחינת הרווחה הנפשית, עובדים שעבדו עם AI דיווחו על תחושות רווחה טובות יותר, פחות לחץ, פחות מתח, פחות חרדות, ואני קראתי את זה ואמרתי, וואו, מחקר מטורף. אז עכשיו את בתור בן אדם שמגיע מהתחום, איפה זה פוגש אותך הדבר הזה? אז קודם כל נתחיל מהסוף, שאמרת שזה עלייה ברווחה, אז גם אני קראתי את המחקר הזה, כי מן הסתם זה אחד מהמחקרים שכל אחד צריך להכיר, בוודאי כמוני כמוך שאנחנו בתחום של בינה מלאכותית. וכשאני קראתי שעובדים שמשתמשים ב-AI מאושרים יותר, זה העלה לי חיוך, אולי שומעים את זה, וכאילו
שזה מעלה רגשות חיוביים, ושזה יוצר התלהבות, וזה יוצר אנרגיה, ומפחית רגשות שליליים, חרדה, תסכול, זה פשוט מטורף. אבל דקה לפני שאני צוללת למחקר הספציפי הזה, ראוי לציין, קודם כל וורטון זה אותו בית ספר למנהל עסקים שהזכרת בהרווארד, אז לפני שנה, כאילו, אני חושבת, אני זוכרת שזה היה בספטמבר 2023, זה התפרסם, חקרו את זה קצת לפני, אבל זה התפרסם בספטמבר 2023, וזה די מככב בכל הסדנאות וההרצאות שלי. הם עשו בזמנו את המחקר עם BCG, עם חברת ייעוץ מאוד מוכרת, ובעצם מה שהמחקר הזה מצא, וזה משהו שליווה אותי בהמון המון שקפים, זה שהפרודוקטיביות האישית שלנו משתפרת בצורה מטאורית, ברגע שאנחנו רותמים את כלי ה-AI למשימות מתאימות. כלומר, גם נניח אנחנו מסיימים ב-12% יותר משימות, אבל לא רק שאנחנו מסיימים יותר משימות, אנחנו עושים את זה ביותר מהר, ב-25% יותר מהר, והפקטור הכי מעניין לדעתי זה האיכות. זאת אומרת, במהר יותר ובאיכות גדולה יותר, וזה ככה גם מחקר שטלטל אותי ואז עוברת שנה ומתפרסם, אולי פחות משנה, ומתפרסם מחקר שהוא לדעתי משלים אותו. ולמה הוא משלים אותו? כי בעצם... שזה המחקר הזה. נכון, זה המחקר שהזכרת אותו עכשיו, כי הוא סוג של המשך. כי אם המחקר הראשון יתעסק בעולם של אני ותום, פרודוקטיביות אישית, איך אני מתכונן לקראת הפודקאסט הזה, ואני עושה את העבודה שאני פעם היה לוקח לי הרבה זמן, אני יכול לעשות אותה ביותר יעילות, וביותר איכות, וכי יש לי יותר כלים. פה מדובר על אימפקט צוותי. זה כבר לא אני תום או אני שרית, זה בעצם מחקר שכבר יוצא מהפריזמה של one on one, ומסתכל על מבנה ארגוני, על מבנה צוותי, ואז באמת באשר לשאלתך, אז אנחנו רואים שהמחקר הזה מצביע על זה שזה מגדיר מחדש את צוות, ואת התפקידים בתוך צוות, כמו שאתה אמרת, העובדה שבן אדם אחד יכול להגיע לביצועים של צוות קטן, כאילו בצורה טובה יותר, זה לגמרי מנפץ את הפרדיגמה של מה זה צוות. כן. ובעברי, עד לפני שנתיים שהחלטתי להגשים את הייעוד שלי ולהנגיש את הטכנולוגיה הזאת, אז ניהלתי, הייתי מנהלת בחירה, עברתי את כל שרשרת הניהול וניהלתי כמובן גם צוותים, וזה פתאום אומר, וואלה, אולי אני לא תמיד צריכה להרכיב צוות גדול למשימה מסוימת, אולי אני יכולה לצייד בן אדם אחד בצוות שלי, והוא יעשה מה שפעם היה לי לכל דבר פונקציה, וזה לגמרי יכול להוביל אותנו לגמישות, גמישות ארגונית גדולה יותר, וקבלת החלטות מהירה יותר, אבל חשוב לי גם באותה נשימה להגיד שהצוותים מגיעים בעצם לאיזשהו טופ של האיכות, כאילו שזה עדיין כשרותמים את ה-AI, כלומר עדיין יש ערך עצום לסינרגיה אנושית, כן. כלומר זה לא אני וה-AI, זה יותר טוב, אנחנו חייבים את הסינרגיה האנושית. כן, לא בהכרח העובדה שבן אדם מגיע לרמה של צוות, אומר שצריך שיהיה בן אדם אחד שיעבוד עם AI, נכון. אלא עדיין התוצר הטוב ביותר, או לנול, מתוך 4 הקבוצות, היה צוות שעבד עם AI. נכון, כי במיוחד... צוות שעבד עם AI נתן תוצר יותר טוב מאדם שעובד עם AI. נכון, וכנראה שזה יושב על המשימה, כי אם המשימה היא מורכבת ודורשת חדשנות, אז שם כאילו יש משמעות לסינרגיה אנושית לצד המכונה. נכון, אוקיי? אגב, לא חשבתי להביא את זה בשיחה שלנו, אבל אם כבר את אומרת, הם מציינים שם בביקורות, שהם ראו שהייתה איזושהי התמזגות, שכל הפתרונות שהוצאו על ידי כל הצוותים, היו להם מאפיינים דומים. והם אמרו, זה בעיה. פוגע בחדשנות, ברור. כן, כי ה-AI כאילו מציע שטנץ כנראה. לגמרי. כן, ואז דווקא אנחנו אומרים אולי צוות, וזו נקודה חשובה, שאולי צוות שיעבוד עם AI, ומנהל שמנהל צוות של AI, ועוד נתכנס רגע למה זה לנהל צוות עם AI, צריך לשים דגש על זה של חבר'ה, שזה לא יצמצם לכם את היצירתיות. נגיד למשל, אני אגיד רגע, אני מדבר הרבה עם אנשים על צוותים של AI וסטודנטים. אז כשמרצה עובד עם סטודנטים, והוא נותן לסטודנטים להתחלק לקבוצות, ובכל צוות של סטודנטים יש AI פתוח. ואני אומר למרצים, תשימו לב מתי הסטודנטים פונים ל-AI. אם הם פונים לפני,
שהם ניגשים למשימה, או פונים אחרי שהם עשו משהו, ואז מקבלים חיזוק מ-AI, זה מעלה אותי על שני נתיבים שונים לחלוטין. חד משמעי. אחד אולי עלול לסגור אותי מראש, מצד שני יכול להיות שהוא ייתן לי רעיונות, אבל אני אומר, עוד לפני הפתרונות, מה נכון או לא נכון, צריך להיות ערים לדבר הזה. לגמרי, זה מעניין, התפיסה הזאת של, האם קודם הלכתי ל-AI, או קודם עשיתי עבודה לגמרי. גם ילדים, צריך ללמד אותם קודם רגע, להפעיל את הגלגלים לבד, לדעתי, לפני... אבל הפיתוי. הפיתוי גדול. אבל אם אני רגע הורסת את השאלה שלך, אז כאילו לגבי השורה התחתונה, אני רוצה להגיד, אנחנו נצטרך כמנהלים, השאלה הניהולית ממה שתיארת לי, וככה, זה שמתי מספיק טוב זה להיות יחיד עם AI, ומתי צריך לשאוף למצוינות של צוות עם AI. זאת תהיה החלטה ניהולית קשה. כאילו, מתי מספיק טוב מאוד של יחיד עם AI? כי ראינו מבחינת ניהול משאבים, וחלוקת משימות. כן. זו החלטה ניהולית, נכון? האם מספיק לי בן אדם אחד עם AI? כן, אבל אנחנו נכנסים, זה נראה שאנחנו ניכנס מבחינת החברות לעידן כזה של שפע, כי במקום להעסיק אנשים עם משכורות ועניינים, אני מפטר חצי, ועוד רגע נגיע גם למה קורה בעולם התעסוקה והפיטורים. לא, אני אומר, נו, מה לעשות? זה לא נעים להגיד, מפטרים חצי, אבל הולך להיות איזשהו אירוע כזה. לא מגייסים. לא מגייסים, כן. תכף נגיע לזה, אני משארת לעצמי. אבל אז אני אומר, תראי, זה כמו, כאילו, החברות יצטרכו לשאול את עצמם, מה אני עושה? האם אני מוריד את כוח העבודה, או משפר את הפרודוקטיביות שלי? זאת אומרת, אני יכול גם להגיד בתור מנכ"ל, אני לא רוצה לפטר, אם אני יכול לא לפטר, אני לא רוצה לפטר, ואני רוצה גם להמשיך לגייס, אני פשוט מעלה עכשיו את התוצר של החברה, ואת התפוקה בפי 2, כי יש לי עכשיו כלי AI. נכון. טוב, גם שיקול המנכ"לים. לגמרי. אגב, כאילו, בוא נגיד ככה, גם אם לא מסתכלים על התפוקה של כלל החברה, בהכרח כל מנכ"ל יגיד שהוא רוצה להעלות את התפוקה של כל יחיד בחברה. כן. זה כן. לגמרי השאיפה שלו. אני רגע לפני שאנחנו מתקדמים, אני אגיד, לפני הצוות, אני אגיד על היחיד, לגבי הנושא של הרווחה והפרודקטיביות. אז אני בטוח שאת תזדהי עם מה שאני אגיד, כי אנחנו נמצאים שנינו באותה שערה של הבינה המלאכותית, שכאדם שפועל בעולם, לא משנה עכשיו, כן עצמאי, לא עצמאי, מה עושה, מה התפקיד, לא חשוב. אני אדם יצרן בעולם. אני יכול להגיד לך שבשנתיים האחרונות, אני כנראה פי 2, אם לא יותר פרודוקטיבי, מאשר מה שהייתי כל חיי, וכל חיי הייתי בתפקידי ניהול, והייתי בתפקידי הובלה, ועשיתי דבר, כאילו, זה לא שהשתעממתי בחיי, וכן, אני יכול להגיד מבחינת הלחץ לעמוד בדדליינים, וכאילו זה, אז ה-AI קצת תומך בי, כי אני יודע שלפעמים יש לי דברים שאני, כן, לפעמים יש לי דברים שאני אומר, וואי, מחר, שעה 10 בלילה, מחר בבוקר, אני צריך כאילו לעמוד על במה, עוד לא מוכן כלום, יאללה, תוך שעה אני סוגר את זה. נכון. מצד שני, אני גם בהקטיות כזו של טירוף, קצב החיים שלי הוא לא באמת נורמלי. בדיוק דיברנו על זה לפני המפגש, על איך נראים היומנים שלנו. כן, השווינו יומנים. כן, לא צילמנו את זה, אבל. כן, עוד מעט אני מקליט פרק עם פרופסור זוהר אליוסף, פסיכולוג שעוסק בבינה מלאכותית, וגם איתו דיברתי על זה היום, והוא גם אמר, אנחנו כאילו באיזושהי טרפת כזו, שאולי צריך גם אותה טיפה להרגיע, כי ה-AI סוחב אותנו עם הקצב שלו. נכון, אני חושבת שזה גם עניין של בחירה, כי שנינו נמצאים בתוך איזשהו משהו שהטריף לנו את החושים וסחף אותנו. כן. לא כל אחד שיודע להשתמש טוב ב-AI, כאילו בחר במקצוע של AI, אז אני ואתה כאילו קצת מעל הבן אדם הממוצע, כי זה פשוט גם משהו שמאוד מסקרן אותנו, ואנחנו נמצאים באיזשהו אייפ של ביקוש מאוד גדול וכדומה. כן. זה, אבל לגמרי כאילו, זה גם סוגיה שלא קשורה ל-AI, אלא איך מנהלים את החיים שלנו, ואם זה נכון, הטרפת שאנחנו חיים ככה. כן, ה-work-life balance. אין balance. ה-work-life, no balance. אוקיי, אז בואי רגע ניכנס באמת לניהול של צוותים היברידיים, ואני מסתכל על תפקיד המנהל בארגון. עכשיו, זה לא כל כך משנה באיזה ארגון, בגדול אפשר לחלק תפקיד של כל מנהל לשני רכיבים, החלק האדמיניסטרטיבי, הלוגיסטי, הטכני, המקצועי, כן, הוא צריך לדעת לנהל את האופרציה, ויש את הרכיב המנהיגותי. נכון. האם אני יודע לסחוף אנשים, אני יודע לקחת אחריי, אני קריזמטי, אני מייצר תרבות ארגונית נעימה בארגון וכן הלאה וכן הלאה.
ועכשיו אנחנו... מפתח אנשים, מפתח את עצמי, אנשים. אינטליגנציה רגשית, כל הרכיבים האלה. נכון. ועכשיו מנהלים יצטרכו לנהל צוותים היברידים, שמנהלים, הם גם מנהלים צוותים היברידים של אנשים שעובדים עם AI, ועוד רגע נגיע גם לסוכנים, שיהיו שם רגע נשים שני סוכנים בצד, גם הם יעבדו בעצמם עם AI לצידם, ואם הם בהנהלת ביניים, אז יהיה מעליהם, כאילו יהיה איזשהו מיקס כזה של מנהלי אדם, בינה, הכל מעורבב ביחד, כאילו מה הולך להיות שם בדבר הזה? אתה מתאר מצב של עובדים ללא דופק אנושי, אני גם חושבת שאני אמרתי בעצמי משהו ואני שוגע, לדעתי לא יהיו עובדים, כולנו נהיה מנהלים, גם עובד הוא בעצם יהיה מנהל, כי כל עובד ינהל בעצם בוט או אייג'נט, אז גם העובדים בעצם ינהלו, הם פשוט ינהלו עובדים ללא דופק אנושי, וזה באמת שאלה מטורפת, ואם אתה שואל אותי מה קורה לתפקיד המנהל בעולם הזה, כי זה בעצם מה שאמרת, אז אני חושבת שמנהל ינהל פחות משימות, ויותר יהיה מנצח, ארכיטקט של תזמורת. הוא יהיה כזה שיצטרך להגדיר את החזון, ושהכל יעבוד בהרמוניה. הכל זה אומר גם היום הוא צריך לדאוג לזה, רק שזה יהיה מכונות ביחד עם אנשים, כמו שאמרת, והדגש באמת, מי שרוצה לשמור על רלוונטיות, אז באמת הדגש צריך להיות הרבה יותר על מיומנויות רכות, כלומר על הנהגה אנושית, כמו שאמרת, לא האופרציה והצד המקצועי, יותר אינטליגנציה רגשית שהזכרתי את זה, ואמפתיה ויכולת תקשורת, ובניית אמון, ופתרון של קונפליקטים, וכל הדברים האלה שאנחנו מכירים בעולם של ה-day to day של ניהול בין אישי, ניהול, מנהיגות בין אישית, וזה יהיה סקיל של לנהל ממשק של אדם ומכונה, זה סקיל, אנחנו לא רגילים, אנחנו רגילים לנהל דופק אנושי. אז אנחנו מצד אחד כמנהלים נצטרך להבין מה המגבלות של AI, ולדעת איך לשלב את זה אפקטיבית בתוך התהליכים, ואיך לעזור לעובדים שקשה להם עם זה, או בכלל לדעת לעשות את זה. קיצור, מורכב כל העולם הזה של מומחיות, ועוד דברים, זה כמובן איך שומרים על הכוח אדם האנושי הזה, איך עושים פיתוח שלו, איך בכלל חושבים, זה לדעתי נקודה סופר מעניינת. מה זה KPI, כאילו מה זה מדד הצלחה? כלומר, איך מודדים היום הצלחה? האם מודדים לפי תפוקה? או האם חשוב לנו לעבור לעולם שאנחנו מודדים סביעות רצון, פיתוח מיומנויות, יכולות הסתגלות, כי כל הזמן אנחנו מדברים ב-AI, תפוקות, יעילות, זה, מה עם איכות, מה עם עוד פרמטרים? אז אני חושבת שהתפקיד של מנהל הולך להיות סופר מעניין, ואנחנו רואים שיפט לגמרי. אז בעצם, אם אני מנסה רגע לגזור משמעויות ממה שאת אומרת, אז קודם כל, באיזון בין המיומנויות הניהוליות למיומנויות המנהיגותיות, יש עלייה דווקא במיומנות המנהיגותית. נכון. כי ה-AI יפנה אותי מכל הבירוקרטיה והלוגיסטיקה והדברים שכאילו אתה, נגיד, אני בתפקידי ניהול בחיי, החלק המנהיגותי שבי היה מאוד מאוד חזק, החלק הניהולי, אני תמיד אומר, אני הייתי מספיק אינטליגנטי to manage it. הניהולי המקצועי או הניהולי לא המקצועי בתחום הידע, אלא לנהל את האופרציה. יש אופרציה בירוקרטית לנהל כשאתה מנהל, יש דברים לארגן, יש כאילו, ובחלק הזה אני לא טוב, כי אני מפרעת קשב, ואני זה, ועד שאני מתארגן על עצמי, אז זה משפיע עליך, כי... לא היה לך מירי אז? היה שתיים. שתי מירי ועדיין לא. היה שתיים מקסימות. אבל אז אני אומר, באמת, הסוכן AI, שעוד רגע נסביר מה הוא אומר, הוא יוכל להוריד ממני את הדבר הזה. נכון. ואני אצטרך להיות המנהיג של הארגון שלי, אבל אני גם אצטרך להכשיר את העובדים שלי איך לנהל סוכנים. נכון. אין עובדים. כל העובדים בארגון הם מנהלים. מנהלי ביניים. זה לא משנה אם אתה מנהל דופק, אני אוהבת להשתמש במונח הזה, מה זה משנה אם העובד שלך הוא מכונה או בשר ודם, בסוף אתה צריך לנהל אותו. אני אגיד לך למה זה משנה. זה משנה לדעתי כי, תראי, אנחנו רואים כל מיני חברות שמתחילות נורא קטנות, ואז עוד רגע תגידי למה אמרת נכון בדמיון שלך, אני יכולה לרשום לך אולי זה,
אבל אנחנו רואים חברות שהתחילו נורא נורא קטנות, איזה סטארט-אפ כזה, אג'ילי, קטן, חמוד, והיה בו תרבות ארגונית מגניבה כזו, וכיפית, וכולם הכירו את כולם, וכאילו, מי שניהל, זה היה החבר שלי שהתקדם, כאילו, זה עושה משהו כשארגון הוא קטן, ואז הארגון גדל וגדל וגדל, ויש נקודה שבה אנחנו כבר לא החבר'ה שהקמנו את החברה. נכון. אנחנו כבר ארגון גדול ורציני, ויש הנהלה ובורד ועניינים, ואם זו חברה גם שיוצאת להנפקה, אז גם משקיעים, נכון. כאילו משהו בדבר הזה משתנה. וזה טבעי וברור. עכשיו, איך זה קשור ל-AI? אני אומר, יהיו מקרים עכשיו של כיוון הפוך. זאת אומרת, יהיו חברות מאוד מאוד גדולות, שפתאום יגידו, וואלה, אני יכול להצטמצם מחברה של 1,000 איש לחברה של 100, ופשוט להכניס מלא AI. סתם נגיד זווית קטנה. אני ניהלתי עד היום, אני דמיוני, כן? אני ניהלתי עד היום 100 אנשים. ויכולתי להסתובב בעולם ולהגיד, כן, אני מנהל 100 אנשים, או 1,000 אנשים, או זה, ופתאום אני מנהל 10 שעובדים עם AI. מה זה אומר עליך? כן, זה עושה לי משהו. נכון. זה משפיע עליי ברמה הפסיכולוגית, זאת אומרת, יש כאן שינויים שצריך רגע לנשום לתוך הדבר הזה, וגם אני אגיד, ליד העמדת קפה, כשעומדים במטבח ומכינים קפה, בסוף אני רוצה לעמוד איתך ולהכין קפה, ולא לעמוד שם לבד עם בוט, או בלי בוט. לא, זה שצריך סינרגיה אנושית, ואנחנו רוצים את השיחות ברזייה, ותכף נדבר אולי, אני מניחה, על עולם של מה זה המיומנויות האנושיות, הכוונה כאילו שבסוף אנחנו... רציתי לומר שאין כזה דבר של כולם יהיו מנהלים, אוקיי? ברור שזה שונה לנהל בן אדם או לנהל מכונה, וכשאמרתי לך מקודם כזה, כן, נכון? אז אולי אתם מכירים אולי אתה מכיר, אולי המאזינים, את הסיפור של קלרנה, הם היו חוד החנית, כשאיך שיצא כאילו, היה שם בסוף 2022 ChatGPT, הם היו בין הראשונים, זו חברה פיננסית, buy now pay later, חברה גלובל, וכאילו הם היו המנכ"ל שלהם, סטפן, כאילו אני חושבת שככה קוראים לו, הוא יצא הראשון כאילו בהכרזות שהם החליפו 700 עובדים בסוכנים, נכון, וכו' וכו', ואז לפני חודשיים אני גוללת לי ב-X, בטוויטר, ואני נתקלת באיזשהו טוויט שלו, שאומר, אתם יכולים לצחוק עליי, אולי קלטתי את זה באיחור מדי, אבל אין תחליף לבני אנוש. והם עושים מה שנקרא rollback. כן. אז כן, הם מאמצים AI, וכן, איפה שאפשר לעשות אוטומציה, הם עושים וזה, אבל הוא הבין את זה שלקוחות מצביעים ברגליים, כי בסוף שירות של בן אדם, זה שירות שונה מבוט. כן. ויש קהלים שמספיק לתת להם בוט, ויש קהלים שלא מספיק, ויש תפקידים. כן, מאוד מאוד תלוי. מאוד מאוד תלוי, חד משמעית. אוקיי, אז אנחנו עוד רגע נניח למנהלים, אבל לא דבר אחד שמאוד מסקרן אותי, כי הוא פוגש אותי גם בעולמות אחרים. יכול להיות שגם דיברתי על זה כבר בפרקים קודמים, מי שעוקב, אז לא נורא, תשמעו שוב. עולה בעיה בעולמות ה-AI שנקראת בעיית הסמכות. אני רגע אתן על זה רקע, ואז אנחנו ניקח את זה לסמכותו של המנהל. בעיית הסמכות אומרת, הכי קל להסביר את זה דרך רופאים, שברגע שגוגל הגיע, אז אנחנו היינו עושים גוגל לפני שהגענו לרופא, וכשהגענו לרופא היינו אומרים לו, טוב, כבר בדקתי, גוגל. אני כבר יודע, ורק תרשום לי את המרשם, או רק תפנה אותי לרופא המומחה, ובעצם בכך ערערנו על סמכות הרופא, והרופא היה עונה לנו, בוא חמוד, כל הכבוד לדוקטור גוגל, אני עדיין הסמכות המקצועית כאן. ועכשיו ה-AI כבר משנה את התמונה, כי יש מחקרים שמראים שבינה מלאכותית עושה הבחנה לא רעה בכלל, ועוד מעט יותר טובה משל רופאים, ולא ניכנס לכל השיחה, אבל סמכות הרופא מתערערת, וכמו סמכות הרופא כך כל סמכויות הידע, אגב, גם סמכות ההורים הולכת להתערער, כי הילדים שלנו הולכים להתייעץ עם AI, ולבוא אלינו אחרי שהם... ה-AI אמר. כן, ה-AI אמר לי. אז עכשיו, אני אקח את זה לעולם של המנהלים, מנהלים בארגונים, יש להם סמכות שנובעת מהתפקיד שלהם, מהמקצועיות שלהם, מכל מיני גורמים. ואז בא אליי עובד שאומר לי, תקשיב, ה-AI חושב שאתה טועה באסטרטגיה שלך, מה קורה לסמכות המנהל שם? גם את זה הוא צריך לנהל. זה מאתגר לגמרי את המקור הסמכות, ואני אומרת שפשוט הסמכות לא נעלמת, לעניות דעתי, היא פשוט משנה פנים. משנה צורה, ואנחנו פשוט פחות נצטרך ידע טכני, ויותר
נעסוק בדברים שכבר הזכרתי מקודם, בחזון ובלמה, ובניהול ממשק של אדם ו-AI, ובפיתוח אנשים, ובבניית תרבות ואמון, ובשיפוט אתי וקבלת החלטות. הערך המוסף לא יבוא מהסמכות המקצועית בהכרח, הוא יבוא מעולם של מנהיגות אנושית, מעולם של אינטליגנציה רגשית, מחשיבה אסטרטגית, ממומחיות, בכל זאת, כאילו, צריכה להיות גם מומחיות מקצועית כמובן, וזה, הפרמטרים האלה שהזכרתי, הם מה שיוצרים את הסביבה שבה יש שילוב מוצלח בין AI ואנשים, סליחה, וזה מה שיביא ככה תוצאות טובות יותר, לדעתי. זה מלא להכשיר, זה מלא... זה מטורף, ארגונים... יש כל כך הרבה מה ללמוד עכשיו, כאילו הכל מתהפך, הכל מתערבל. ממש. זה כמו נקודת התחלה חדשה, ממש. כן. מטורף. אוקיי, בהצלחה לכל המנכ"לים שמקשיבים לנו, אבל היי, יש אנשים שעושים את זה, אז אפשר. לגמרי עושים את זה, כן. יש ארגונים שיש מה ללמוד מהם. כן, נכון, וגם יש אנשים שמתמחים בדיוק בדבר הזה, זאת אומרת, בלעשות את ההכשרה הזו, אחת מהן יושבת פה. וגם, זה change management, אתה יודע, זה גם מורכב מ-upskilling ו-reskilling, והטמעות טכנולוגיות. כן, אבל זה ממש פרדיגמה חדשה. חד משמעית. כן, זה כבר לא עוד זה. אוקיי, אני לוקח אותנו רגע לכיוון אחר, שמתבקש ועלה כאן כבר כמה פעמים, על הנושא של תעסוקה, ואני אגיד ככה, יש שטף של מנכ"לים שלאחרונה נמצאים בכותרות, מנכ"ל פייבר זו חברה שמתווכת בנותני שירות ללקוחות, קוראים לו מיכה קאופמן, הוא כותב מכתב פתוח לעובדים שלו, והוא אומר, הנה האמת הלא נעימה, AI בדרך לקחת את העבודה שלכם במילותיו, אני מצטט, הוא אפילו בדרך לעבודה שלי, זו קריאת השכמה. מנכ"ל למוני, דניאל שרייבר, חברת ביטוח, יש לו הרצאה מרתקת, החייזרים נחתו והם מוכנים לעבוד בחינם, תראו אותה. נכון. נדבר על כך בהרחבה, על כל הטרנספורמציה בעולם התעסוקה. מנכ"ל דאולינגו, חברה שהשירות שלה זה לימוד שפות, לואיס פון-האן, כותב לעובדים שהחברה הולכת להיות AI first, מדבר על סקיילינג, הוא אומר, אי אפשר, בני האדם לא יכולים ללמד בסקייל כמו של ה-AI, אנחנו הולכים לצמצם שירותים מקבלני משנה, אנחנו הולכים לבחון כל כניסה של כוח אדם חדש, צריך לדעת AI, ועוד ועוד, ומנכ"ל שופיפיי, חברת סחר, טוביאס לוטקה, אני מקווה שאני מבטא את השם שלו נכון, הוא אומר למנהלים שלו, לפני שאתם פונים אליי בגיוס עובדים חדשים, קודם כל אתם תצטרכו להוכיח שאי אפשר לעשות את המשימה ב-AI. עכשיו, אני לא רוצה לדבר על זה שאנשים יפוטרו וזה, וכן, לא יועסקו מחדש, זה כבר דיברו במלא פודקאסטים, אני דווקא רוצה לקחת את זה לכיוון של למה צריך לכוון כשאני רוצה להגיד אותי לא יחליפו. מה הסקילס, מה המיומנויות של עובדים שיהיו רלוונטיים בעידן ה-AI, או שתגידי לי, תום, תשמע, בוא... אגב, דניאל שרייבר במקום מסוים רומז לזה, הוא אומר אין דבר שה-AI לא ידע לעשות, אני לא כל כך מסכים איתו. הוא אומר שכל דבר שאפשר לעשות בזום, אפשר כאילו לעשות אותו בלי עובד. כן, אחר כך הוא התראיין עוד פעם, אני לא זוכר את השם של הפודקאסט עכשיו, אבל הוא החריף עמדות. הוא כאילו אמר, כן, הוא אמר, אנחנו, אם אני זוכר נכון, הוא אמר, זה שאתה מוח מבוסס סיליקון, ואתה באיזושהי התנסות חושב שאתה מוח מבוסס פחמן, אתה חושב שמוח מבוסס סיליקון לא ידע לחכות את כל התפקודים שלך, זה אשליה. אבל בסדר, לא נלך לקיצוניות. מה את אומרת? קודם כל, רגע לפני שאני אענה לך ממש קונקרטית על השאלה, הזכרת פה הרבה מנכ"לים, כן. ובאמת כל המכתבים האלה לעובדים מייצגים, משקפים איזושהי תחושת דחיפות ושינוי עמוק שמתרחש. זה לא סתם בא ככה בשרשרת, להגיד את האמת, דניאל שרייבר כבר הרבה זמן מצטטים אותו כאילו בתחום הזה, כן. אבל פייבר ושופיפיי ודואלינגו זה ממש כאילו בחודשיים האחרונים אחד אחרי השני, ואני מניחה שלא יאחר היום ונראה עוד הרבה כאלה מזכרים. ורגע לפני שאני עונה, אני כן רוצה דווקא להתייחס למכתב האחרון שיצא מבין השרשרת, כאילו לדעתי זה היה של דואלינגו, הוא היה המנכ"ל, כאילו קודם היה פייבר ושופיפיי וכו' וכו'. ומה שתפס אותי בהודעה שלו, כי קראתי את הם אפילו פרסמו את זה בעמוד בלינקדין שלהם, כלומר, זה לא דלף, זה היה חלק מההצהרה התקשורתית. כי ברור למנכ"ל שזה יודלף אחר כך, כן, אז כבר עדיף לשים את זה upfront, נכון. אז הוא שיתף משהו, שאתה הזכרת מקודם את המילה סקייל, ובגלל זה ככה, הוא אמר, תשמעו, לקח לנו לפתח 100 קורסים ראשונים של דואלינגו,
12 שנים. ועכשיו בשנה הוא מספר במכתב, שהם מסוגלים ליצור ולהשיק קרוב ל-150 קורסים חדשים. לסבר את האוזן, כן? אני שוב חוזרת, 100 קורסים ב-12 שנה. כן. אפרופו פרודקטיביות. כן. אז זו דוגמה באמת, כיצד AI נותן לנו פתרונות, כשאנחנו צריכים סקייל, כשאנחנו צריכים קנה מידה אדיר, אז אין מה לעשות עם ה-AI. ואני חוזרת רגע לשאלה שלך, כי הייתי חייבת רגע להגיד על דואלינגו, אז האם כל התפקידים ניתנים להחלפה? כי זה מה שעלה ככה בשאלה שלך, התשובה היא לא. כאילו התשובה היא לא, כי לא כל התפקידים ניתנים להחלפה מלאה, ולדעתי, כן, אני לא דניאל שרייבר, אבל אני חושבת שלא סביר שנראה עבודה, כלומר עולם ללא עבודה, במובן המוחלט, כן? כמובן כל התפקידים יעברו שינוי, לא חלק, כל התפקידים יעברו שינוי, חלק לגמרי יצטמצמו, חלק לגמרי ישנו אופי. חלק יבוטלו. כן, ישנו אופי. נהגים מבוטלים ברגעים אלה ממש, במדינות שבהן מוניות נוסעות על ידי AI. זה כמו שהרבה פעמים אומרים, על תחרות משבשת, אומרים שנניח כך את אובר, אמרת נהגים, אז אובר כל הזמן חשבו בעבר, מי המתחרה שלהם במוניות, אבל בעצם מי שמתחרה בהם זה מוניות אוטונומיות, לא חברות, נניח ויימו, זה חברה שעושה מוניות אוטונומיות. אז זה כמו, למה דואלינגו, אגב, כשדיסקרנו אותה, עכשיו עושה את כל השינוי וזה וזה, כי אני יכול ללמוד עם אבטר. כן. פרקטיקה AI, זו, אתה יודע, זה בא דוד מול גוליית, לפעמים מישהו ממש ממש קטן, וכאילו מישהו, המותג או עסק, והוא פשוט מערער את כל מה שאתה עשית, ב-12 שנה בנית, לא יודעת, 100 קורסים. OpenAI מול גוגל עכשיו? כן. אז בדיוק, אז בסוף, או אפילו קח את פרפלקסיטי, שגם ערערו, כאילו, באו קטן ופגעו בסרט של גוגל. בקיצור, אז אני לא חושבת שבמובן המוחלט לא, אבל כן, ואני אבסס גם למה אני אומרת, כי בעצם יש כמה מרכיבים שלדעתי הם עדיין בלעדיים לנו ולא למכונה. הבנת רגשות מורכבים. אני יודעת שיכול לשמוע מישהו ולהגיד, מה, כבר יש מישהו, אפילו יש את פאי, כנסו לפאי ותראו כמה אינטליגנציה רגשית ובלה בלה, ויודעים לזהות קולות, ויודעים לזהות טונציה, אבל עדיין אני חושבת שאינטליגנציה רגשית ואמפתיה עמוקה, וניואנסים רגשיים וחמלה, וזה תכונות אנושיות ייחודיות, עדיין. אני חושבת תכונות, כאילו טיפול, ייעוץ ותמיכה נפשית, אז נכון שיהיו כאלה שהתייעצו עם צ'אט, זה כמו שהיו כאלה שהלכו לדוקטור גוגל, אני לא אומרת, כאילו גם הרופאים לא אהבו את זה שחלק מהתשובות הרפואיות גוגל נותן, אבל עדיין פסיכולוגים, עובדים סוציאליים, בוודאי בישראל, מטפלים, הם לדעתי כאן כדי להישאר, זה ברור שיהיו כאלה שגם יעשו את זה לא באמצעות דופק אנושי. אני רגע, לפני שאת ממשיכה, אני מתערב לך ואני אומר, פרק הבא עם פרופסור זוהר אליוסף, יוקלט ביום ראשון. אני לא יודע מתי הוא ישוחרר ביחס לפרק שלך, כי זה צריך לעבור עריכה ועניינים, אבל הוא הולך לטעון את התזה ההפוכה למה שאמרת. שמה? שאני פשוט עשיתי איתו כבר את ההכנה, אני לא רוצה לעשות ספוילר, אבל אני אגיד רק שגם זה יעבור למכונות? אנחנו נמצאים היום במצב שכשעושים ל-AI מבחנים פסיכולוגיים, יש נגיד מבחן שבודק את היכולת שלך לזהות רגשות אצל האחר. כן. כשעושים היום מבחנים ל-AI, האם AI מסוגל, על פי מבחן שנבדק, זה הסטנדרט, כאילו, לזיהוי, היכולת שלך להיות אמפתית, לזהות את הרגשות שלי, ה-AI יוצא מהסקאלה. כלומר, אבל רק על בסיס טקסט, או גם כאילו בשילוב של... אני לא יודע, זוהר יספר על זה, אבל האירוע הוא, ועכשיו נשאלת השאלה, זה שהוא הצליח במבחן, האם זה אומר שהוא מבין את הרגשות? לא, הוא לא מבין את הרגשות, אבל הוא יודע לזהות. זאת אומרת, AI שמצלם אותי ואותך עכשיו, ידע לנתח את הרגשות שלי ושלך עכשיו, ויהיה לזה השלכות על, נגיד, מנהלים שרוצים לדעת מה תחושת הרווחה של העובדים שלהם בארגון, ואיך הם מרגישים, ה-AI יגיד להם. לא צריך יותר את המנהל הרגיש הזה, שיבוא אלייך בבוקר ויגיד לך, שרית, אני רואה שאת מוטרדת היום. כן. אבל את רוצה לשמוע את זה אולי
כלומר, את היית רוצה לשמוע, כן, זה הנקודה. אתה כל כך צודק, ואני מניחה שהפרופסור שיהיה כאן עוד יותר צודק ממני, אני רק רוצה לומר, שזה לא יחליף בחלקים מסוימים, או נתחים מסוימים מהאוכלוסייה, אבל עדיין, אני רוצה לשמוע פידבק אנושי, לשבת בסביבה אנושית. כן, אני רוצה לשבת מול רופא אנושי, גם אם רופא רובוטי ידע לעשות את העבודה לא רע בכלל. ושוב, וכנראה שזה יתאים למקרים קצת יותר מורכבים, כי אם אני רוצה להגיד, נפרדתי מחבר שלי, והוא מאזין לי לטלפון, אז אולי זו שאלה פונקציונלית, אבל יכול להיות שיש פה אירוע הרבה יותר גדול, אגב, גם בשימושים עסקיים, כאילו אני אומרת לך, תראה, ניקח לדוגמה חברה מסחרית, שיש לה מוקדי שירות, אוקיי? אם חברה מסחרית, ואני מלווה כאלה, ממש דה פקטו עושה את זה, זאת אומרת, תיקח מוקד, שמנהל, מקבל 150,000 דקות שיחה בחודש, אוקיי? נכנסות. נכנסות. לבקשת שירות, כן. לשירות לקוחות. כן. עכשיו, הרבה פעמים מה נציגים צריכים לעשות סיכום של השיחה, הם לא מתעדים את כל הידע, והם לא תמיד מזהים במילים, לפעמים טון, אני מדבר בשקט, זה לא אומר שאני לא כועס, כן. אבל אני אומר מילים מאוד מאוד קשות, ואז ה-AI, כשהוא מתמלל את המילים, אנחנו מזהים שם יכולות של מניעת נטישה מטורפת. אני ממש תחשוב שכל שיחה במוקד הזה מתומללת, ואז היא בעצם מקבלת רמזור אדום, צהוב, ירוק, בהתאם לפרמטרים שהגדרנו שהם מאותתי נטישה. הלקוח הזה הביע תסכול, אמר שהוא לא מרוצה, אבל לא בשלושה משפטים, אלא שיחה שלמה מתומללת, ויוצא הפרומפט, הוא כזה פרומפט איכותי, שהוא פשוט ממפה, ואז הוא מציב בדשבורד למנהלת מוקד, זה האדומים שלך, תקשרי אליהם, זה מרים כסף מהרצפה, זה אותו פסיכולוג, כלומר, זה לא פסיכולוג, אבל זה רמה גבוהה של ניתוח, של במילים הוא מזהה תסכול, כן. אוקיי? הוא לא בטון, במילים, בדברים שחזרו על עצמם כמה פעמים, בכל מיני פרמטרים, וזה עושה כבר היום דיסטרפשן, כאילו תראי, זה מקסימה שאת אומרת, כי זה כאילו אני ממשיך עם הקו של המרכז שירות לקוחות, ואני עכשיו צריך לקבל החלטה. איפה אני מכניס AI? אני יכול להכניס בוט שיענה. שלום, הגעת לחברת X. נכון, שזה נקרא customer facing, כן, מול הלקוח. כן, אבל אני יכול להגיד לא. אני רוצה שעדיין הלקוח ידבר עם בן אדם, כי הדינמיקה של שיחה עם בן אדם, היא דינמיקה שאני רוצה לשמר, כדי לשמר את הלקוחות, אבל אני אעטוף את הבן אדם הזה בכל הטכנולוגיה, שתעזור לו להיות הכי יעיל, הכי כאילו מדויק, ומינימום בזבוזי זמן על לאבד את הדברים האלה. לגמרי. ואגב, בכל שיחת ייעוץ שלי, שאנחנו תהליכי אפיון ומיפוי, כשאנחנו מזהים את ההזדמנויות, אנחנו תמיד כזה מחלקים את זה. רגע, על מה הולכים? על מאחורי הקלעים או אפ-פרונט, כאילו מול הלקוחות? כן, איפה אני מכניס את ה-AI? לגמרי. אני רוצה רגע לעשות קלוז'ר למה שאתה אמרת, כי בעצם השאלה שלך הייתה מקודם, האם כל התפקידים ניתנים להחלפה, והתחלתי להגיד, ועצרת אותי ככה, לא עצרת, עשינו דיון על הנושא של הפסיכולוגים, אני חושבת שיש עוד משהו שהוא לדעתי הכי משמעותי, שהוא לא ניתן להחלפה, ואתה הזכרת את זה מקודם, אני רק אערוז את זה, שבעצם כל הנושא של חשיבה מקורית וחדשנות פורצת דרך, כי בעצם צריך לזכור שהצ'אט הוא לא יצירתי, הוא בסוף למד, כי היה עכשיו טרנד ג'יבלי, כאילו זה שהוא יודע ליצור תמונות בסגנון הזה, הוא לא המציא את הסגנון הזה, נכון? כאילו... אז אם אנחנו רוצים לגרום ליצירת רעיונות חדשים לחלוטין, לא מתוך רעיון שכבר קיים, אלא שאין להם תקדים בנתונים, אוקיי? אז זה עדיין נחלת האדם. כן, או למי שעכשיו, ולמאזינים שעכשיו אומרים, אני יכול לראות את ה-AI עושה גם את זה, אז אני אגיד שאני חושב שיש דברים שעדיין, ואולי גם... אני לא יודע, אני קשה להגיד לתמיד היום בעידן שלנו, אבל שיש דברים שעצם זה שהאדם מסתכל עליהם, והוא בחוויה אנושית, זאת אומרת,
הרי מה אנחנו מנסים לעשות בעולם העסקי? אנחנו מנסים לפתור בעיות. בסוף אנחנו פותרים בעיות. יש לנו צורך, אנחנו נותנים לו מענה. עצם העובדה שאני מדבר מתוך חוויה אנושית, והבנה של מהי החוויה האנושית, מאפשר לי חשיבה, כי יהיו מאזינים, אני יודע, יש מאזינים עכשיו ששואמים ואומרים, לא, במבחני יצירתיות, AI מקבל תוצאות גבוהות יותר מבני אדם. בסדר, נכון. אבל עדיין אני חושב שבגלל ש-AI לא מבין את החוויה האנושית, הוא לא מבין מה זה לחיות בתוך גוף אנושי, ממיינד אנושי, בסיפור חיים אנושי, יש לנו יתרון במתן פתרונות לבני אנוש, שפה ה-AI אולי יהיה לו כשל, ולכן החשיבות של השימור, של החשיבה הזו. לגמרי. וגם עוד נקודה, אני אמשיך את זה, כאילו המצאה חדשה וגילוי מדעי למשל. כן. אז היכולת שלנו לשאול שאלות חדשות, היכולת שלנו לתכנן ניסויים פורצי דרך, זה נכון שבסוף הוא יכול לנתח את תוצאות הניסוי, אבל לחשוב על הדברים, לפרש בתוצאות באופן לא צפוי. יש פה, בטוח יש כאלה שיגידו, אבל גם את זה הוא יכול. אבל אני עדיין חושבת שיש פרטו, אז הוא יכול, אבל ה-80% הפריצות דרך הגדולות יהיו מה-80% האנושי, כאילו בנקודות האלה. כן. ווואלה, מי אנחנו שנדע? אוקיי. אני מסתכל על השעון ואנחנו עוד רגע צריכים לארוז, אבל חשוב לי שאנחנו נדבר רגע על פוסט מרתק שכתב לאחרונה, על וייב וורקינג. אז למי שזה נשמע לא מוכר, אתם בטח שמעתם את המושג שמסתובב היום, שנקרא וייב קודינג. אז בואי תגידי מה זה וייב וורקינג, ואני אשאל אותך שאלה על זה. אז קודם כל תודה שפרגנת לי על הפוסט. כן. אגב, לעקוב בדף הפייסבוק וברשתות החברתיות, כותבת דברים יפים. תודה, תום, לשמוע את זה ממך זה מחמאה, כי אני מאוד אוהבת את מה שאתה כותב. תודה. טוב, הבנו שאנחנו מפרגנים אחד לשני, אבל באמת ובתמים. אני באמת חושבת שזה היה פוסט מעניין, אני באופן אישי למדתי, כלומר, אני ניגשתי לכתוב את הפוסט הזה די מתוך חקירה, אוקיי? כי שמעתי כל הזמן את המושג הזה וזה, ורציתי רגע לארוז אותו לפעמים כשאנחנו ממלילים משהו, נותנים לו שם, אז אנחנו מבינים את זה יותר. אז תוך כדי שכתבתי אותו, למדתי המון, ובעצם הבנתי וייב וורק, לא שייך כאילו רק לעולם של הקוד, כי כל הזמן דיברו על וייב קודינג. אז זה בעצם לעבור מלחשוב על איך לעשות כל צעד קטן, באיזשהו תהליך עבודה, ללהגדיר בתכלס מלמעלה, ב-50,000 רגל למעלה, מה הכוונה, או לאיזה תוצאה סופית אנחנו שואפים להגיע, ואז לתת ל-AI להיות שותף שלנו, שמסייע לנו להגיע לשם. זאת אומרת, זה התחיל בתכנות, כמו שאמרתי, אבל זה כאילו בכל דבר, בשיווק, בגיוס, אנחנו פשוט כמו ארכיטקטים או מנצחים, על איזושהי מקלה, כאילו, מה אנחנו עושים? אנחנו פשוט מגדירים את הווייב, את המשהו הכללי הזה, ומפעילים כלים, ומתחילים לבקר את התוצאה. ואגב, הזכרת מקודם אני לא זוכרת אם אתה אמרת את זה, על יזם שכאילו, אני חושבת שהייתה לנו שיחה. שעשה וייב קודינג אז רגע, שנייה, לפני זה, זה נקודה יפה שאת מעלה אותה, אבל אני רוצה להגיד למי רגע, זה שנייה אחת, אני יוצא רגע מהפרק הזה, ולא חייבים לפתח את זה, אבל למי שעוקב אחרי הפרקים, היה פרק עם עדי דמרי, שדיברנו על דת, אמונה, רוחניות ובינה מלאכותית. ואחד הרעיונות, גם בפרק וגם בכלל, למי שנמצא בעולמות האלה של קבלה, בודהיזם וכו', ואיך טכנולוגיה פוגשת, זה שמדובר בעולמות הרוח על כך שאתה צריך לשים את הכוונה. זאת אומרת, אתה האדם צריך לשים את הכוונה, ולא לדאוג לדרך. אני רוצה לראות בחיי X. איך ה-X הזה יתממש? כן, וגם לא, נכון, וגם לא להאחז באיך זה ייראה. זאת אומרת, אני רוצה לחוש, כן, שפע, הצלחה, אני רוצה לתרום בעולם. וכשאני שם את הכוונה, אז יש כוחות בעולם שפועלים כדי לפתור את הדרך, זה לא האחריות שלך. ומה שאת אומרת פה מתחבר לי כל כך בצורה אלגנטית, כי מה שיקרה בווייב וורקינג, זה שאנחנו נצטרך להגיד, אני רוצה להגיע
נקודה מסוימת. איך אני מגיע לשם? אולי ייתן לי פתרון שבכלל לא חשבתי עליו, וזה נהדר הדבר הזה מצד שני, וכאן אנחנו מגיעים לחלק של ליאו. אז ליאו זה דוגמה אחת, אגב יש הרבה, אבל פשוט הוא תפס ויראליות, אני חושב שהוא פרסם, לא בלינקדאין, בטוויטר, פוסט שהוא אמר, הוא פיתח אתר עם וייב קודינג, והוא לא בן אדם, לא של קוד ולא של הבטחת תוכנה, ולימים הוא מוציא עוד טוויט כזה, שהוא אומר, חבר'ה, האקרים מפרקים לי, הורגים אותי, ועשו שם דברים, כאילו, עשו בו שמות, כי הוא כתב עם וייב קודינג, והיה לו ממש אחלה ויופי, אבל הוא לא היה מודע לכל פרצות ההבטחה שהיו בקוד ברקע, כי הוא לא היה מומחה בתחומו. בדיוק. ואז נשאלת השאלה, אוקיי, בסדר, מצד אחד, וייב וורקינג ווייב קודינג, ואני רק שם את הכוונה, ואני לא אחראי לדרך, מצד שני, כשאני לא יודע את הדרך, יש תקלות. לגמרי. נכון, נקודה קריטית. הווייב וורק לא מבטל את הצורך במומחיות, להפך. הסיפור של ליאו, שסיפרת עכשיו, הוא רק מראה שאם אתה רק נותן וייב, ואתה לא מבין את התחום, למשל, כמו שאמרת, הבטחת מידע, זה סופר מסוכן, אוקיי? אז זה בא להגיד שזה בא להעצים, להעשיר יכולות, ולא להחליף יכולות, נכון? כי בעצם, אם אנחנו לא מומחים בתחום, אז אנחנו עושים משהו שהוא לא בטוח, שהוא לא אחראי, שהוא לא איכותי, ולא מספיקה רק הכוונה. כן, שזה בשורה אופטימית, אני חושב בפרק שהיה קצת פסימי לגבי עתיד העבודה. נכון, הנה זה אומר. שהנה, אני לא יכול לוותר על המומחיות האנושית. ever. נכון. אני רגע לפני שנעבור לחלק האחרון, שזה על סוכנים, אני רוצה רגע למאזינים לספר, אנחנו לא נרחיב את זה כי אין לנו זמן, אבל כאילו, אם בא לכם תרשמו בתגובות, ואני אספר גם לך, היה לי שיחה השבוע עם מרצה, אני לא אסגיר את שם המוסד ואת שם המרצה, אבל מרצה שמלמד בקורס עיצוב באוניברסיטה. ותוך כדי שיחה, אני אומר לו, בוא נעשה ניסוי מחשבתי. קח את המטלת סיום של הקורס שלך בעיצוב, שלימדת סטודנטים שנה שלמה, הכנת אותם לקראת המטלה הזו, ותן לי אותה, ובוא נניח שאני אשף בכלי AI, ואפס ידע בעיצוב. לא יודע כלום בעיצוב. ואתה אומר לי, תום, קח את העבודה, אני יודע שאתה לא מבין אפילו את המילים שכתובות כאן, כי אתה אין לך מושג בעיצוב, בחיים לא התעסקת עם זה. ותנסה את מיטב יכולתך, ותגייס את כל כלי AI לרשותך, כדי להגיש לי תוצר. ואני אבדוק את התוצר, ואני אערבב אותו בתוך התוצרים של הסטודנטים שלי, ונראה איך הצלחת. ואני אומר לו, תוך כדי שאני שואל את השאלה, אני אומר לו, אני חושב שאין לי סיכוי. אמרתי לו, אני חושב שאין לי סיכוי. עם כל הכבוד לכלי AI, אני לא מבין כלום בעיצוב. אני מניח שעיצוב זה דיסציפלינה שיש מה לדעת בה. אני לא אצליח. והמרצה אמר לי, אני חושב שאתה טועה. הוא אמר לי, אני נאלץ להגיד לך שאני חושב שאתה תוכל לגייס את הידע הנדרש בדיוק בשביל לענות על המשימה הזו, ואתה תוכל לבקש מה-AI לייצר תוצר על בסיס הידע שלו בעיצוב, וכשאני אבדוק את העבודה שלך, אני לא ידע לזהות שזו העבודה שלך, האדם מן הרחוב שלא מבין כלום. עכשיו, רגע, לא ניכנס לוויכוח הזה. מעניין אותי, אם בא לכם לצופים, לרשום בתגובות לפוסט. מה אתם אומרים? מי לדעתכם צודק? כי זו שאלה באמת, כי אני מסכים עם התמה שלך, שאת אומרת, המומחיות האנושית רק תתחדד. זאת אומרת, אנחנו נחדד את המקומות שבהם אני אגיד, טוב, זה טכני, ה-AI ייקח את זה, אבל כאן אני מביא את ה-edge שלי בתור מומחה לתחום, ואני יכול להגיד שאני מביא edge של מומחיות לתחום שלי, אני בטוח שאת מביאה למומחיות שלך, ש-AI לא שם. אני פלוס AI, וואו, אבל לא AI בלעדיי. נכון, אבל מצד שני זה גם יקצר תהליכים. זאת אומרת, גם אם אין לי את המומחיות, הדרך לרכוש את המומחיות, בזכות ה-AI היא יותר מהירה. אוקיי, נקודה אחרונה, אני גם חשוב לי שרגע נכניס אותה, כי גם זה היה דבר מעניין, על סוכנים. אני ואת חברים בקבוצה שמעיפה לי את הראש, שנקראת בינת המרצים בישראל, שם שנקבע לאחרונה, בסדר, לא נדבר על זה, אבל
היא מורכבת מבחירי המרצים והמרצות בתחום הבינה המלאכותית בארץ, ובין יתר הפעילויות של הקבוצה, קוראים שם מלא דברים, התפרסם שם מגזין חדש, ג'ן AI, הגיליון הראשון שלו נערך על ידי רינת קינן, ואורית ליטמונוביץ' שיבר, ומאיה אליאב נחשון, שמגיע להם כל הכבוד על זה, מהממות, ואת כתבת שם מאמר מעניין על סוכני AI. נכון. ספרי קצת על מה שכתבת שם. אני חושבת שכתבתי שם, אני בשמחה רבה, ואני גם מפרגן, ירים לזה, קודם כל אני כל כך גאה להיות בקהילה הזאת, ושמחה שאני ואתה חולקים אותה, ובאמת הייתה לי את הזכות להשתתף בגיליון הראשון. אתה אגב פרסמת או שאתה בגיליון הבא? מתי אתה... אני בגיליונות הבאים. כן. אני מחכה כבר למאמר, ואני כתבתי באמת מאמר על סוכני AI, אבל לא ככלי עזר פשוט לאוטומציה של משימות פשוטות, אלא התכוונתי לישויות אוטונומיות. מה זה אומר? כאלה שיכולות ללמוד, ליזום פעולות, לפתור בעיות, זאת אומרת, זה לא מה שכולם מכירים היום, הבוטים, ה-ChatGPT וזה, אלא ישות שעושה דברים בעולם. נכון, כלומר, בוט, הטריגר הוא אני ואתה, נכון? אני שואלת שאלה, הבוט עונה לי. הוא מבוסס על איזשהו knowledge base, של בסיס נתונים, אבל בסוף הטריגר הוא האנושי. בסוכן, יכול להיות שהטריגר הראשון יהיה אנושי, אבל אז תתרחש שרשרת של פעולות מטורפת, ברצף, אגב לא חייבת להיות ליניארית, היא יכולה להיות פרללית, ובסוף מושלמת משימה, אוקיי? מ-A to Z, כן. וזהו, ובעצם כתבתי שם שיש איזשהו פרדוקס, נכון? זה נכון? כן. שבעצם האג'נטים, מצד אחד מפחיד אותנו שהם יחליפו אותנו, מצד שני אני אומרת שזה, הפרדוקס הוא שהאג'נטים יעצימו את היכולות הייחודיות האנושיות, זה מה שכאילו בעצם כתבתי, זה הייתה התמה שלי, וזה לב העניין לדעתי, כי אנחנו רואים טכנולוגיה, אנחנו רואים את הבינה המלאכותית, יש לה פוטנציאל, דיברנו על זה הרבה בפרק הזה, שהיא יכולה להחליף בני אדם, בהרבה מלא משימות, במיוחד אלה שהן רפיטטיביות, נכון, כאלה שחוזרות על עצמם, וזה מעורר כמובן אצלנו חשש, האם אנחנו נמשיך להיות רלוונטיים וכו' וכו'. אבל אני חושבת שאותה טכנולוגיה שמאיימת עלינו, על משימות מסוימות, היא גם זאת תדרוש מאיתנו ותעצים ותדגיש את הערך שלטענתי יש אותו רק לאנשים, היה לנו על זה הרבה בפרק הזה דיברנו. תחשוב כאילו במקום שהיום הולך לך מלא זמן על דברים, אז אתה תתפנה למשימות שהן בעלות ערך גבוה. כן, אבל זה בדיוק העניין, הפרדוקס הזה, כי את אומרת, ואולי עם זה גם ייתן לנו את הטון האופטימי לסיום, שאת אומרת, תראה, יש המון טכניקה בלהבין איך לחלץ נתונים מתוך דאטה, אבל הטכניקה של חילוץ הנתונים, סתם כאחד דוגמה זה לא הדאטה וזה לא הנתונים, אבל זה דוגמה לסקיל שעד היום היה ברשות האדם, והיו אנשים שהיו מומחים ממש. בחילוץ תובנות מתוך דאטאות, אנליסטים, בוא נקרא לזה. נכון, ועכשיו את אומרת, אוקיי, אבל לשמה אני מחלץ את הנתונים? כדי לפעול בעולם ולקבל החלטות ולהמשיך הלאה. זה לא, גם אם עשיתי ניתוח נתונים ואני מקבל את הדשבורד של כל התובנות וכל המשמעויות, אני לא עוצר, זה רק ההתחלה. נכון. וכאן החלק שבו בני האדם יגידו, אוקיי, אז אני עולה מעל הטכנולוגיה ומשתמש בה כדי להתקדם לצד הבא, ואני רוצה להגיד שזה הריקוד ההיסטורי שלנו עם טכנולוגיה. זאת אומרת, מאז ימי המערות, אנחנו ממציאים טכנולוגיות, מאצילים אליהם סמכויות, מתנוונים במיומנויות שהעברנו אליהם, ועולים עליהם כמו מדרגה אל הצעד הבא. וגם כאן, אני מאוד אופטימי בהתבוננות שלי על האירוע הזה, ואני אומר, אנחנו לא יכולים לדמיין איך ייראה העולם אחרי הגל הזה. עכשיו הולך להיות גל, והולך להיות טלטלה בשוק, וכן הולכים להיות פיטורים, או אי גיוסים. פיטורים שקטים, אי גיוסים. יהיה הרבה לא נעים, אבל כשהגל הזה יעבור, ושוב, נשים בצד את ה-AI שמשתלט על העולם, בסדר, נניח לזה, כן, לרגע. אנחנו ניכנס לעולם שאולי בו אנחנו נהיה פנויים, באמת לכל מיני ורסיות מנהיגותיות כאלה, של רוח, לא מכוונה רוחניקי, אלא רוח חשיבה, רוח אנושית, שאומרת לאן אני לוקח את העולם עכשיו, בתור אנושות, כש-AI מטפל בכל הדוינג, וכל הדבר הזה שצריך לעשות, וכל הטכניקות, וכל הבירוקרטיות.
לגמרי. אז זה רק גורם לנו לסכם את זה שבעצם, בוא נפסיק לדבר על החלפה. אולי, כן, אני רוצה לחשוב, אמרת קצת לסיים בנימה אופטימית. כן, בבקשה. אני רוצה להגיד, זו לא החלפה. זו העצמה והתפתחות של התפקיד האנושי בעולם העבודה. זו כן קריאת השכמה, כפי שאמר מנכ"ל פייבר שהזכרת אותו מקודם, אבל זה גם הזדמנות אדירה לכולנו, לצמיחה ולמיקוד במה שחשוב באמת. שרית, איזה כיף איתך. תודה שבאת. תודה שהזמנת, ותודה על ההזדמנות, ותמשיך לעשות חייל, ואתה סופר מעניין. תודה, תודה. ותודה. יאללה, ביי ביי, יום טוב לכולם.